מי שירצה לראות את השם, ומשחרי ימצאוני, אומר דוד המלך תהילים. מי שמחפש אותי ימצא אותי. מחפש, אתה תמצא. מי שרוצה למצוא את הקדוש ברוך הוא ימצא אותו. מי שרוצה לסגור את העיניים, גם הוא יכול. הקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל אף פעם, גם לא בשואה. אם היה עוזב אותנו, היינו מתים, לא נשאר עם ישראל כלום. רבותיי, לא היה שום סיכוי בעולם, אם זה אין אלוקים, חלילה בעולם ששומר עלינו. אין סיכוי אחד בעולם, רבותיי, שהנבלה הזה ימח שמו ויאבד זכרו, שחקו עצמותיו בקבר, אותו היטלר ימח שמו, השד הזה, שלא היה גומר את העבודה. אתם יודעים, רבותיי, אתם ראיתם איך הנאצים היו נראים? רבותיי, זה מכונה. אנשים כמו רובוטים. הם היה להם משמעת מפחידה. זה רובוטים. לא אכפת לו למות, לא אכפת לו מכלום. זה כמו ש... כמה שהידים שראיתם בחיים שלהם, רבותיי, אין מכונת מלחמה כמו הנאצים. אין דברים כאלה. הם היו פשוט הולכים ומרסקים. רוסיה, איפה שהם באו, הם ריסקו. לא נשאר כלום. כלום לא נשאר. איך הם לא פירקו, רבותיי, הם פירקו את רוסיה, הם הלכו, הם רק הצליחו. איך את העם הזה לא ריסקו? איך אנחנו פה? תגידו לי אתם. איזה ניסים השם עשה? הם היו בדרך לירושלים. הם היו בדרך לירושלים. גדולי עולם הלכו, עשו עצרת בכותל, עשו שם תפילות. לא זוכר מי זה היה שם, מי זה היה שם שעמד ואמר, זהו. הם לא הגיעו. כולם פה רעדו במדינה, הם לא הגיעו. עשה שם תיקון גדול, לא זוכר מי זה היה, אמר, הם לא הגיעו. מה קרה? אתם יודעים מה קרה או לא? היו בדרך לפה, רבותיי. לא היה להם מים לשתות. צבא שלם של גרמנים. אין להם מים לשתות, אתם מבינים? היה שם צינורות שלפני זה היו מובילים מים, החליפו את הצינורות האלה והכנסו בפנים נפט. הם שתו נפט והלכו לעזאזל. אתם מבינים כאילו מה קרה פה? אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? מה? מי? איך? אתה חושב שאתה מבין הכל? אנחנו לא מבינים כלום.